איזה יום מדהים, 3 בדצמבר, חצי שרב, יום מדהים, תראו איזה פלטה, איזה ים פלטה של שבת, לא יאמן כי יסופר, ימים נדירים, ימים כאלה, צריך לדעת לנצל אותם מי שיכול. פשוט מקסים היום הזה. אומן מדהים היום הזה, פשוט מדהים. נתראה מאוחר יותר. תראו איזה ים חלק, איזה יופי של ים, פשוט קלאסיקה של ים, לא יאומן, ממש נפלא, ממש נפלא. ים חלק, אין גלים כאלה, מה שפה על החוף זה לא אפשר. ים חלק, יום מדהים, יום מדהים, אין מילים, פשוט אין מילים. מים אומנם קצת קרים, אבל בסדר, שווה כל רגע. 3 בדצמבר 2014, יום רביעי בשבוע. מה יש לנו שם? כמה אוניות. טליה, ספינה איטלקית. מביאה סחורות לנמל. ולידה לא כתוב. טוב, אני נכנס קצת למים. האמת שאני כבר אחרי צלייה, אחרי מקלחת, נגעתי. רק ככה בשביל הוידאו, אתם יודעים. הנה פה החוף מאחוריי. יש הרבה לכלוך על החוף. פה אולי לא רואים כל כך טוב, אבל זה אחרי שניקו. שבוע של גשם, זה לא יאומן מה שהלך פה.
איזה יום, חבל על הזמן, יום. תודה לבורא עולם על הים הקסום הזה שנתן לנו. השתבח שמו לעד מלכנו. טוב, נסתפק בזה לעת עתה. Yeah.